נוסעים צפונה, מרחק של כ-5 שעות נסיעה מטורונטו. בדרך אנו חולפים על פני נהרות ואגמים מרהיבים, מוקפים עצים מכל עבר. אלה הנופים שאנו עתידים לראות מקרוב בימים הבאים. עם הגיענו לתחילת המסלול, אנו סוחבים את סירות הקנו ואת הציוד שלנו אל שפת האגם, מוכנים ל6 ימים של קנו טריפ בנופים המשגעים של אונטריו. אוקיי, אנחנו יודעים לצאת, קנו טריפ, ראשון שלי, on the Spanish River, זה הנהר הספרדי, אורך של 350 קילומטר, אנחנו נעשה 140 מתוכו. אנו קבוצה של 10, ישראלים וקנדים, כל 2 בקנו. היי, שלום, מה שמך? למרבית האנשים אין זה הקנו טריפ הראשון שלהם, והניסיון יוכיח את עצמו בימים הקרובים. בינתיים, אנו חותרים באגם, שתים להנאתנו. מזג האוויר מיטיב עמנו. לאחר חודשים של גשם, אומרים לנו, זה היום הראשון של שמש. ועדיין, עננים מכסים את השמיים מקצה לקצה, ונראה כי גשם עלול לרדת בכל רגע. אחרי כמה שעות של חתירה, אנו עוצרים באחד מאתרי הקמפינג המסומנים במפה, מתארגנים ללילה הראשון. בארוחת הערב, סירת הקנו הופכת לשולחן, ובתור סמל ייחודי של הקבוצה, מסמנים את השטח בדגלי ישראל. פיטר, איך אתה סם די 1 so far? מצוין. בכל ישראל אני צריך להגיד מצוין. אחרי לילה די קריר, אנו מקפלים את האוהלים, אורזים את הציוד ויוצאים לדרך. ערפל סמיך של בוקר, המכסה את הנהר, מקדם את פנינו ויוצר נוף מסתורי. בהמשך היום הוא מתפזר. בחלקים מסוימים, האגם הופך לנהר ועימו גובר הזרם. אזורים אלה של הנהר מכונים באנגלית סוויפטס, ומהווים מבחינתנו הכנה לחלקים המהירים והמסוכנים יותר של הנהר, אליהם נגיע מחר. למרות המים הקרים, ניתן לשחות כמעט בכל מקום. יום שישי היום, ואחרי שעות של חתירה, אנו מוצאים אתר קמפינג יפה, מתארגנים ומקבלים את השבת. עושים שבת עכשיו בקנדה, באמצע שום מקום. באמצע שום מקום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. בבוקר המחרת גשם מתחיל לרדת. אנו מחכים כחצי שעה באוהלים, אבל מבינים שאין טעם לחכות. באזורים האלה גשם יכול לרדת בכל יום בשנה, כל היום. אנו לובשים מעילי גשם ומחליטים להמשיך. למזלנו, הגשם יפסק לקראת הצהריים. אנו מגיעים לחלק מהיר של הנהר, מה שנקרא באנגלית rapids או בעברית אשדים. כשמגיעים לקטעים כאלה של הנהר, עם המים קצת יותר מהירים, שתי אפשרויות. או לעבור את זה על היבשה במה שנקרא פורטאג' או של לתפוס מישהו שמבין עניין ולרדת הכל עם הקנו. לאחר בחינה של קטע זה בנהר, אנו מחליטים לשמוע בעצה שניתנה לנו לפני שיצאנו לדרך ולרדת במורד הנהר עם הקנו, אך בלי הציוד. Any portage you see, always just get out, stop, scout them, decide, go through empty. Right. Yeah, yeah, yeah. A lot of the bigger ones, it might be easier. Just carry your gear down to the bottom, and if you come down in 6 pieces, then, you know, at least your gear is down the bottom. פה הניסיון מדבר. עיוות לא מדויק של הכנוב הוא עלול להתנגש בסלע, להתהפך ולהפוך אותנו יחד איתו. החוכמה היא לשוט באמצע הזרם, במקום שהמים יוצרים סימן של V, ואז להחליט לאיפה ממשיכים, ומהר. הנהר שלנו עובר בחלקו לצד מסילת ברזל. רכבת מסע מוסת קרונות חולפת על פנינו, מברכת אותנו לשלום. רכבת זו מובילה סחורות מצפונה של מדינת אונטריו לדרומה. זרם הנהר נרגע, ואנו מוצאים אתר קמפינג יפהפה לסיים בו את היום. After a hard day of paddling, shooting
dangerous rapids, portaging, paddling like crazy. Now we're in a five-star campsite. And we can see that we have logs, place out a ready campfire. And here we have the presidential suite, which is for very special people. And over here, I want you to look. This is the bridal suite. And then the pathway to the bathroom just after that. So this is totally luxurious. בדיקה במפה מראה כי לפנינו קטע מהיר של הנהר. מהיר ומסוכן. הגענו למקום בנהר שמכנים אותו באנגלית The Graveyard, מה שנקרא בית הקברות, ואתם רואים למה. מישהו שם ניסה את מזלו לעבור את זה עם הקנו שלו, אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלו, אבל הקנו התהפך ונתקע. הזרם המהיר, ובמיוחד הסלעים הבולטים על פני המים, גורמים לנו להחליט לוותר הפעם ולעבור חלק זה של הנהר על היבשה. בשביל המסומן מראש, סוחבים איתנו את הציוד ואת סירות הקנו. אבל המסלול שלנו ברובו פשוט ושקט. כל שנותר הוא לחתור וליהנות מהנוף המרגיע של האגמים הרחבים והירוק האינסופי. Coming for to carry me home.